Yes. בשעות הקטנות של הלילה איתו יושבת לידו ואמור לי שהוא לוחש לו כל מיני דברים באוסם והצבר שלו סימן של אוטם ורוד זה לא סוד שאת כבר שלו הייתי גבר גבר לא פחדתי שתלכי לי מי בפה נחירה תחכי לי נשמע לכם בסדר בסדר זה פשוט לא מתאים לי החיים האלה לא טובים לי איך במציאות הכל היה כל כך הפוך לא חשבתי שאני לחם, אבל קשה שכולם מדברים על לחם, לחם ואני כולה בן אדם שמנסה להתגבר רוצה אותי מהחיים שלך מהר המישהו אחר לפחות תשמוע את זה ממך ומקווה שרוצה מה שעשיתי בשבילך ומקווה שאת רואה איתו עתיד כי אני כבר לא אהיה פה יום אחד שנתחלתי בחיפה בשעות הקטנות של הלילה איתו יושבת לידו ואמור לי שהוא לקח אותך אחרי זה לטיילת וגיבר אותך הביתה עד הדלת או זה לא סוד שאת כבר שלו תודה רבה גלי